בוקר טוב לכולם. אני שמחה מאוד לארח היום את רוני דוניץ בשרשרת משמעות בערוץ הפודקאסטים הקהילתי 555. רוני הולך לפרוס לנו פה תהליך מרתק על זהות, זיכרון, משמעות ועל תקווה. שמי מאיה קדוש, אני פורשת כוחות הביטחון, מטפלת CBT, יועצת ארגונית, מרצה ומלווה אנשים בתהליכי התפתחות. בעבודה שלי וגם בחיים האישיים, כחובבת צבע וכצלמת, אני תמיד מחפשת איזשהו פריים מדויק, שבו הרגעים הקטנים, הפרטים הקטנים והנסתרים מתחברים לתמונה גדולה ובעלת משמעות. והיום אנחנו מארחים את רוני שהסיפור שלו בדיוק השזירה הזאת, בין זיכרון העבר לתקווה של העתיד. אז רוני, בוקר טוב. בוקר טוב, מאיה, איזה פתיח מרגש. תודה. רוני, אם הייתי שואלת אותך, איך מציגים אותך? איך היית פותח? וואלה, זו שאלה כל כך חשובה, כל כך בעייתית, אז טוב שהתחלנו בדבר הזה. אני לא יודע אם צריך להציג אותי בפוקוס המקצועי קודם או האישי, כי בסופו של דבר המקצועי והאישי התערבבו לי בחיים הרבה מאוד. הייתי אומר דבר כזה, אני רואה את עצמי כאדם שהוא חפשן בדרכי החיים, במובן החיובית של המילה. אדם שבאמת מנסה לדבוק באותנטיות ולגלות את הדברים הנכונים עבורו, וגם מתוך הדברים האלה להעניק לסביבה, לכל מי שאני יכול להעניק. אז זה, בוא נגיד, זה הדבר הפנימי יותר. בדברים הטכניים, מקצועיים, אז אני מאמן אישי לחיים כבר 22 שנה, מנחה קבוצות על משמעות ותבונה, גם בגיל השלישי. אני גם כותב כל מיני דברים, ועובד עם איזה ארגון שמקדם התפתחות אישית ורוחנית, אפשר להגיד, בגיל מבוגר. אני חושב שזה אומר את הרוב. וואו, זה נשמע כיוון מאוד מאוד מרתק. רוני, אני קראתי את האינטרו שלך לקראת הפודקאסט הזה, כן. ועלו שם שלושה צירים מרכזיים. עלה שם איזשהו ציר של הנדודים שלך, ככה לאורך כל חייך, בין תרבויות שונות, בין מדינות שונות. עלה ציר נוסף של הזיכרון והשואה, ועלה ציר נוסף סביב המשמעות, הלוגותרפיה, הסייג'ינג שמאוד מרתק אותנו. איפה היית רוצה להתחיל לפתוח את הדברים? אני חושב שצריך להתחיל באיזושהי רמה כרונולוגית, למרות שהכרונולוגיה לא תמיד הדבר הכי חשוב, אבל אני אתחיל בזה שאני נולדתי וגדלתי בארצות הברית, לשני אנשים שלא היו אמריקאים. אבא שלי היה ניצול שואה, כשהוא הגיע הוא היה מחנך, הוא מנהל בית ספר, עיתונאי, ואימא שלי הייתה דור תשיעי בישראל, שהגיע לארצות הברית, בסוף שניהם חזרו לארץ. גדלתי בבית מסורתי, יהודי, ציוני, למרות שהייתי אמריקאי לכל דבר ואנגלית כשפת אם שלי, המפלוכו שלי לא היה בדיוק אמריקאי, היה איזה משהו מעורב, ואני חושב שזה מצביע על החיפוש הזהות, שנמשך עד היום וכנראה שיימשך איתי עד סוף ימיי. וזה בעצם הביא אותי לעלות לארץ בגיל 21, ולאחר מכן, אחרי השירות הצבאי, לפרוש ולבלות 5 שנים במזרח הרחוק של העמקה בדברים שדיברו עליי ברובד הרוחני והאישי, כמו אמנות לחימה אייקידו, טאי צ'י, צ'י קונג, והמון שפות יפניות וסיניות, והמון בהודו, וההשפעה של ההוגה ההודי, הפילוסוף ג'יי קרישנמורטי, וזה בעצם עשה אצלי חותם מאוד חשוב, שגם היום, כמעט 35-40 שנה אחרי, הוא איתי. לאחר מכן התפתחתי, חזרתי לארץ ועברתי לתחום אחר לגמרי, בתחום הניהול הבינלאומי, שרציתי לשלב את התרבויות לעבודה יותר קונקרטית בביזנס. זה הספיק לי ל-15 שנה, ולאחר מכן הייתי כבר בארץ, ונכחתי שיש דבר שנקרא לו קואוצ'ינג, הייתי בין הקורסים הראשונים בארץ, וזה נדבק והיה מאוד חשוב המעבר הזה. ומאותו רגע, אנחנו כבר 22 שנה, אני מרגיש שאני מתפתח יותר ויותר כל הזמן ברבדים יותר עמוקים של משמעות, של תקווה וכדומה. אז אולי זה כפתיח, זה המקום שהייתי עונה.
רוני, אם עברת מעולם של קואוצ'ינג לעולם של לוגותרפיה, ומאוד מעניין אותי המושג הזה של הסייג'ינג, של ההתפתחות הזאת, מה ההבדל המהותי שאתה יכול לתאר בין החיפוש העצמי בגיל שהוא יותר צעיר, לבין המבט שיש לך והפרספקטיבה היום? וואו, זה חתיכת שאלה, מאיה. אני חושב שאני מה שנקרא באנגלית late bloomer, אבל לא late bloomer במיוחד טכנית. אני חושב שהיו לי הרבה שנים שהייתי במקום הלא נכון. אני חושב שהבחירה שלמדתי תואר ראשון חקלאות, תואר שני ניהול עסקים, והרבה שנים שעבדתי בפיתוח עסקי, בביוטכנולוגיה והייטק, אלה לא היו מקומות הנכונים עבורי. אבל היו בסדר. חלק מהכישורים היו לי, חלק לא היו לי, אבל לקח לי הרבה מאוד זמן, עד גיל 44, to break through. להגיד שאני בעצם רוצה לגעת באנשים. אני באתי לכאן כדי להעניק לאחרים, אבל קודם כל למצוא את עצמי בדרך הנכונה. וזה לא היה דבר קל. היו המון המון שיקולים בדרך. אז רק בגיל 44, אפשר להגיד, התחלתי. היום אני אוטוטו בן 67. אז אני חושב שהדרך מתפתחת עם הזמן. אבל היה צריך גם קצת מזל להגיע למקומות האלה, זה לא פשוט. אני לא עזבתי את הקואוצ'ינג, הקואוצ'ינג הוא חלק מאוד עמוק אצלי, אני רק הרגשתי שבאיזשהו מקום הלב של הקואוצ'ינג יותר עמוק, בוא נגיד פריסה של מטרות ותוכניות, שזה כבודם במקומו מונח, אני חושב שהתפיסה של המשמעות, מה משמעותי לך, מה זה משמעות בכלל? זה לוקח את כל הסיפור הרבה יותר עמוק. הסייג'ינג זה גישה שאומרת שבגיל מבוגר, שנוטים לראות אותנו כאילו לאחר מעשה, או לא רלוונטיים, יש למעשה המון אפשרות להעמיק בעצמך, בדרך שלך, מה שנקרא לקצור את התבונה של חייך. לכן יש כלים מאוד דומים בכל העולמות האלה, וזה הסייג'ינג עצמו. אני חושב שהמשמעות נכנסה לחיי כמונח רק בגיל 40 ומשהו. בשלב הזה שאתה למעשה מרגיש, זה נשמע קצת מחפש את הצפון, זה שלב שאתה יודע לתת לאנשים איזה פרספקטיבה איך עושים את זה? אני לא חיפשתי רק את הצפון, אני חיפשתי גם את הדרום ואת המזרח והמערב. אבל ועברת דרכם גם. כן, כן. אני רוצה לטעון שאדם שהוא קרוב לעצמו במובן הרוחני, הוא לא נשאר במסגרות הרבה זמן. אני לא הייתי איש של מסגרת, אני לא הייתי בארגונים, אבל לא מצאתי את מקומי שם. יש משהו בי שאומר, אני צריך לחפש לבד. והייתי דרך הרבה טרקים בעולם בצעירותי, ואני ממשיך את זה, אבל לא רק בטרקים, גם ללמוד שפות שונות ותרבויות שונות, וגם כשאני מטייל בעולם, אני בדרך כלל מגיע למקומות מאוד מרוחקים, מאוד, מאוד בסיסיים. אני אוהב לעבוד עם אנשים על הקרקע, אנשים הפשוטים, וזה השאיר אותי כל הזמן, הדרך הזאת היא באה, ועד שהגעתי באיזשהו מקום, שאלתך, כן? אני חושב שכל אחד זה דרך אחרת. אני לא חושב שזה מיטו, אני לא חושב שזה על המדף, אתה יכול לקחת כלים, ואולי מודלים, אבל אדם הוא יצור בפני עצמו, הוא עולם בפני עצמו. והקואוצ'ינג האמיתי, שאני קורא לו, הליווי האמיתי, מתחיל קודם כל בהיכרות המאוד עמוקה עם האדם, מי הוא ומה הוא. וזה לא דרך קלה, אבל לא הרבה אנשים מוכנים להיות שם. כי זה קצת מערער, זה קצת מטלטל, זה לא נותן לך תמיד ביטחון, בטח לא ביטחון כלכלי. אני שומעת הרבה מאוד את המושג הזה של החיפוש שלך. כן. שהחיפוש הזה מוביל אותך ככה מתוך האינטרו לאיזשהו מסע נוסף שאתה עומד בקרוב לצאת. אתה רוצה קצת לשתף אותה? כן, אני אשתף על זה לך אחורה קצת. כן, בעוד כחודש אני יוצא לקמינו לסנטיאגו, שזה דרך מסע עלייה לרגל, במקור קתולית, גם היום קתולית, שלפני כ1,000 שנים. יש כמה וכמה ערוצים לשם, הערוץ שאני הולך לקחת הוא ערוץ 800 קילומטר עד מנזר שנקרא סנטיאגו דה קומפוסטלה, לא משנה הסיפור, אבל בשנים האחרונות זה הפך להיות יותר ויותר מקור של אנשים שבאים לדרך כדי למצוא את עצמם, או לבטא את עצמם, או בדרך מעבר. יש אנשים שבאים לשם אחרי אובדן, אחרי טראומות, יש אנשים אחרי גירושים, או אחרי, לא יודע, פיטורים מעבודה, או סתם לציין איזה גיל עגול, משהו כזה. מה ואני מביא מאוד אותך למסע?
כן, אז אני בהתחלה לא כל כך התחברתי לזה, כי אני לא אוהב להיות איפה שיש הרבה אנשים. יש הרבה אנשים, כ500,000 איש מגיעים לשנה לשם. אבל ככל שהעמקתי יותר, הבנתי, וואו, זה המקום שאני צריך להיות בו, כי אני היום, ואולי נדבר על זה קצת, אני עוסק המון בנושא של תקווה, משמעות, וגם אני חושב שבגיל שלי אני רוצה לשמוע יותר סיפורים, ואנשים נמצאים שם, מי שמגיע לשם, לא כולם, אבל הרבה, באים עם סיפורים, וגם באים עם איזה רצון לשתף. זה לא רק מסע ארוך רגלי, הוא לא רק מסע ארוך בטבע, זה הרבה ללכת בכל מיני מקומות, עיירות וערים אפילו, אבל מה משותף אצל אנשים שם, שהרבה מחפשים אחד את השני. את החיבור האנושי הזה, שאנחנו איבדנו כל כך בקלות בעולם הדיגיטלי. אז אני הולך לשם, בתקווה, לפגוש הרבה אנשים כאלה, לשמוע את הסיפורים שלהם, על חיבור למשמעות, בתקווה, ואני שואף לכתוב איזה ספר, שנקרא Living Handbook, ספר שהוא מאוד נגיש לאנשים שבעצם נמצאים בו כל מיני בעיות בחיים, משברים. הספר הזה הוא יהיה ספר, הוא לא ספר שנמכר בקלות, הוא ספר שאתה הרבה גם נותן אותו ומוציא הרבה כסף עליו, אבל אני חושב שזה חלק מהמטרה שלי, או השכבה הבאה של עבודתי בעולם, אז אני מאוד מתארגן לקראתו, גם פיזית, גם נפשית, אז זהו, זה הקמינו סנטיאגו וזה יהיה בחודש הבא. מה מביא בן אדם בתוך שלב כזה שהכל פרוס לפניך, להשקיע השקעה כזאתי, שהיא גם השקעה פיזית, לא פשוטה, לעזוב פה את הכל, ללכת לצעוד, להשקיע כסף למען ספר כזה? אז אני חושב שזה מצביע שלקח לי הרבה שנים להבין שהערוץ שלי בחיים, המסע שלי בחיים, הוא לא לקחת מהעולם, אלא לתת לעולם, לתרום לעולם. אבל כדי להיות שמה, אני צריך קודם כל לעשות את העבודה שלי. אני לא סתם גרתי במזרח הרחוק 5 שנים, לא סתם, לא, טיילתי בנפאל חודשים. אני מאמין שאדם צריך קודם כל לעבור את הדברים לבד. בגיל 50 למשל עשיתי ויז'ן קווסט, שהייתי בדרום אנגליה ביער, והייתי 4 ימים ללא אוכל לבד ביער, ואז חזרתי ועשיתי איזה טקס, או לא חשוב מה, זה תוכנית של איך, מה אתה מביא את החזון לשבט, המטאפורי. ברור שלא היה לי שבט, זה אני. אבל אני מאוד מאמין בלקחת את עצמך, לא לאקסטרים, אלא לקחת את עצמך לאירועים משמעותיים, ואם אנחנו כבר מדברים על משמעותיים, אני חושב שזה הזמן לעבור לנושא שהוא אולי הכי משמעותי בחיי, זה השואה. השואה של אבי. אז אני אשמח אה, לשאול אותך על הסיפור כן, הזה של השואה של אביך, כמי שלמעשה עסק בשימור של הזיכרון של אביך, ואתה למעשה חוקר את הנושא הזה, ואתה למעשה גם כבן של חוקר, אתה נמצא באיזה טווח שהוא לא פשוט, לעסוק גם במחקר וגם להיות הבן אדם שנמצא בתוך האירוע. איך מנהלים דבר כזה? כן. אז אני חושב שקודם כל צריך להבין מי זה היה אבא שלי. אבא שלי היה אדם שהוא חי עד גיל 96. הוא איבד בשואה את כל משפחתו, חוץ הוא ואחותו נשארו במזרח פולין או בלרוס. רצח בעיירת ז'טל. הוא ניצל בנס של, לא יודע מה, זה סיפור בפני עצמו. הוא היה בפרטיזנים, והוא הגיע לעולם ושיקם את עצמו בגיל 22, 3, 4, שיקם את חייו מההתחלה. והסיפור הזה של אבי הוא תמיד היה ידוע. אבא שלי היה מהאנשים שגם מדבר, הרבה מאוד ניצולי שואה, או שדיברו ללא סוף, או שלא דיברו בכלל. אבא שלי היה באמצע. והבנתי מאבי שזה סיפור מאוד מכונן עבורו, אבל לא שהוא מציג את זה כסיפור שלו, הוא מציג יותר את השואה הכללית. גם כמנהל בית ספר יהודי, וגם חונך, וגם כעיתונאי בשפת היידיש. אני לקחתי את זה למקום אחר, שאני נסעתי עם אבא שלי, רק בגיל 41 נסענו לעיירה, ושם הסרטנו את החלקים הכי משמעותיים בחיי. שאבא שלי בגיא ההריגה שם, בקבר האחים, הוא פתח את עצמו לסיפור, בבכי מצמרר שלא שמעתי בחיי דבר כזה. אותו סיפור ששמעתי כל חיי, אבל הפעם ראיתי ושמעתי את הרגש, את האדם.
ואני התכוננתי למסע הזה, אספתי עמודים, ראינו איזה 400 עמודים של רקע, אבל שום דבר ברקע לא יכול להחליף את השעתיים שהיינו בקבר שם בשנת 2000, שזה היה יום הזיכרון לעיירה, לרצח, והיה בסבח ב-58. ומאותו רגע אני הבנתי שיש חלק מהסיפור שלי בחיים שלי, שהוא צריך להיות קשור לסיפור של אבא שלי. לקח לי הרבה שנים אבל לעשות מזה סרט, עוד סרט קטן, ורק כשאבא שלי נפטר ב-2019, הבנתי את המשמעות של הדבר הזה. אני הייתי בהודו, הייתי במסע, בגיל 60, שהיה מורכב מכמה סדנאות, גם שאני הענקתי וגם שקיבלתי, קיבלתי טלפון שאבא שלי על ערש דווי, הגעתי ארצה, תוך 24 שעות חתכתי את הטיול, והוא כבר היה בחוסר הכרה, ואמרתי לו, הסתכלתי על הפנים שלו, ראיתי את אותם הפנים של התמונה היחידה שיש לו אחרי השואה, אדם מאוד צנום, שיצא מהיער, ואני אמרתי לו, אבא, אני לוקח על עצמי לספר את הסיפור שלך. ואני למעשה ידעתי אותו היטב כבר, כי חקרתי את זה הרבה. ולמחרת הוא נפטר. וואו. ומאותו רגע ידעתי שהערוץ המשמעות שלי בחיים עובר דרך הסיפור של אבא שלי. וכן עשיתי. אני לקחתי את הסרט של 3 שעות וחתכתי אותו ל-12 דקות ו10 דקות. התחלתי לשאול את עצמי הרבה שאלות. וזה למעשה הדבר שהביא אותי לעשות דוקטורט בגיל 61. שעניין אותי רק דבר אחד באותם הזמנים של הקורונה. עניין אותי האפשרות לחקור את הדור השני לשואה בגיל מבוגר. כבר הייתי בעולם הסייג'ינג, כבר הבנתי את העצמה של אדם שמסתכל אחורה על חייו, לתובנות, וזה אמרתי, אבל אני רוצה לחבר את הסייג'ינג של דור שני, שהם כבר היו בני 50 עד 80 כמעט, וזה עשיתי, מצאתי מקום לעשות את זה. הדוקטורט הזה היה מרתק, הייתי הרבה לבד, ראיינתי 41 דור שני בארץ ובחו"ל, ולמדתי מהם המון המון על הדבר הזה שנקרא משמעות בחיים. ושם, לראשונה, הייתי אומר, פגשתי את ויקטור פרנקל, פגשתי במרכאות, כן, את תורתו של ויקטור פרנקל, לוגותרפיה, מאוד התעמקתי בו, קיבלתי 2 הכשרות בתחום הזה, וביחד, הנושא הזה של משמעות, הסיפור של השואה, השיקום השואה, למצוא משמעות גם במקומות הכי קשים בעולם, זה לקח אותי עמוק. וזה הביא אותי לנושא של תקווה. אבל זה היה כבר, הייתי אומר, יותר אחרי 7 באוקטובר. וואו. אם אתה ככה מחבר פה גם את ויקטור פרנקל וגם את העבר, אז ככה על ויקטור פרנקל, הוא באמת דיבר על זה שהמשמעות מחכה שאנחנו נמצא אותה, ואני מאוד שומעת בסיפור שלך את החיפוש אחריה בכל תחנה ותחנה. כשאתה מדבר על אבא שלך ויש משהו שעובר מאוד מאוד חזק ומרגש, יש דפוסים היום שאתה פוגש בעצמך שהם ההמשכיות שלו? זו שאלה מצוינת. אשתי ואני דנו את זה רק אתמול באיזה טיול. אין לי ספק שהרצון לתעד, לדעת, אבא שלי היה מאוד כזה. אבל הוא היה יותר כזה ברמה העיתונאי. אני תמיד חיפשתי וגם מצאתי בסוף את הרגש שלו. הרגש שקשה מאוד להתמודד איתו, אחרי כזה אסון. ואני חושב שאבא שלי היה בן אדם יותר של רוח מאשר חומר, למרות שהוא פרנס משפחה, הוא היה מנהל וכל מיני דברים כאלה. אני, למרות שהייתי מנהל 15 שנה, אני חושב שאני הרבה יותר מחובר לצד הרוח שלי מהצד של החומר, אבל יש לי גם וגם וגם. והייתי עונה בדבר אחד מאוד מרכזי, מאיה. אבא שלי בנה חיים אחרי הרס. הוא בנה חיים אחרי שכבר לא היה חיים. והיו לא מעט אנשים שלא הצליחו, שהתאבדו בדרך, שהלכו לאיבוד. אבא שלי, אני לא הייתי אומר, הוא היה האדם הכי אמיץ. אם אתה מסתכל עליו, הוא לא היה איש צבא ואיש אתגרים, הוא היה איש די צנוע וצנום, אבל היה איש מאוד רגיש. ומה שמאוד אהבתי אצל אבא שלי, זה העומק הרגשי. היכולת להכיל אחר. ואני, הוא באמת בשבילי, איך אני אגיד, המורה לחיים. ולמרות שהוא לא דיבר במונחים האלה, למדתי ממנו מה זה תקווה רדיקלית. זאת אומרת, תקווה שאתה מאמין בה ומקדם אותה למרות שאתה לא יודע איך היא תגיע.
ושתקווה היא לא משהו אמורפי, אלא משהו שיש גם פעולה, יש גם יוזמה. איך מחזיקים והמשמעות, בתקווה הזאת? מה זה? איך אוחזים בתקווה הזאת עם כל מה שאנחנו עוברים, גם בשנתיים האחרונות כאן אצלנו? איך מחזיקים בתקווה הזאת? אז קודם כל אני חושב שהעניין הוא, שוב, מאוד אישי. הוא מאוד אישי. כי כל אדם בנוי, יש לו מבנה אישיות אחרת, יש לו רקע אחר, עבר אחר. אבל אם אתה מאמין שהחיים, יש להם משמעות, כמו פרנקל אמר, המשמעות זה משהו שצריך לגלות, ולא נוסחה ולא לימוד, אז אתה מאמין שאם יש משמעות, יש גם תקווה למשמעות. כי גם במקומות הכי קשים, ופרנקל מדבר על המכונות ריכוז, אתה יכול למצוא את הלמה לחיות. זה בעצם הפירוש של המשפט המקראי, ובחרת בחיים. בחרת בחיים, משתמשים בזה קצת יותר מדי אולי היום בישראל. בחרת בחיים זה אומר שאתה עומד מול שוקת שבורה של אובדן. ואתה יודע שאתה היית רוצה להיות יחד עם אלה שהלכו, אתה אומר, לא, אם אני נשארתי, כנראה יש סיבה לכך. ואבא שלי אמר בסרט שאת גם ראית, מאיה, של 10 דקות, שהוא אמר שמה בקבר אחים בבלארוס בשנת 2000, שאני לא אשכח מימיי, הוא אמר, אני אף פעם לא ידעתי למה אלוהים לא לקח אותי. למה אני נשארתי וכל האחרים הלכו? אז הוא אמר, עכשיו אני יודע למה זה, כדי לספר את הסיפור, כדי להגיד, לתעד ולספר מה היה. ואני אומר, ואנחנו עכשיו בערוץ קהילתי של סיפור, סיפור זה לא שאתה, שאתה מייצר אותו, זה לא שאתה חי אותו. אבל לפעמים אתה צריך לעבוד מאוד קשה למצוא את הסיפור שלך. כי לכל סיפור יש רבדים שונים. ויש דברים, למשל, דיברנו על סייג'ינג. אני עובד עם אנשים מאוד מבוגרים, שהם אנשים מאוד מלאי חיים, 80 אפילו 90. ואני אומר, התכונה של החיים היא לא תכונה מולדת לדעתי, היא מורכבת גם ברפלקציה, היכולת שלך להסתכל על החיים שלך אחורה ולהבין מה שלא הבנת קודם. וזה, להרבה אנשים, לא כולם, זה יכול לקרות הכי טוב בגיל מבוגר. ואבא רוני, אם שלי היום, נולד סליחה שאני בגיל כזה. קוטעת אותך רגע, אבל אם היום היינו פוגשים, אתה היית הולך אחורה ופוגש את רוני של גיל 30, איזו פרספקטיבה אחרת היית נותן לו? וואי וואי, כמה טעויות האירוני הזה עשה. מלאי טעויות, אני יכול להסיק 30 שעות על הטעויות שעשיתי בחיים. באמת. תן לנו אחת, וממנה איך היית פועל אחרת. קודם כל, אני חושב שהתחיל הכי פשוט, הבחירות האקדמיות שלי לא היו נכונות בכלל. אני, דח... אני הדחקתי את הרצון שלי להעמיק בדברים הרוחניים, כן? אמרתי, אני מנהל, ואני זה, ובהייטק, בלה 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 בלה. יש אנשים שהם כאלה, אני לא. היה לי קשה מאוד. אני חושב שהיה לי קשה גם שאני, במקום להתמודד עם דברים מסוימים, אני העדפתי לשים תרמיל על הגב וללכת למקום הבא. אני חושב שלמדתי בחיים שיש דברים שצריכים סבלנות וזמן, ולא היה לי אופי שחיכה יותר מדי זמן, אני רציתי עכשיו מהר ומיידי. ומה היה, זה רק חלק מהדברים שעשיתי לא נכון. אבל אני אגיד עוד דבר, שאני חושב שאתה לומד עם השנים, שאתה לא יכול להימנע מטעויות בדרך, ואתה כן יכול ללמוד מהם. וזה משהו הרבה יותר נבון מאשר אני לא רוצה טעויות, כי טעויות זה דבר שלילי. אז good luck, כי זה לא יקרה בחיים. אתה יוצא לקמינו הזה, וזה איזושהי דרך שיש לה למעשה גם התחלה וגם סוף מאוד מאוד ברורים. ובחיים שאתה מדבר עליהם, יש איזשהו חיפוש אחרי משהו שיש לו אולי נקודת התחלה, אבל זה נראה משהו מאוד המשכי. ואני תוהה איך החיפוש הזה בזהויות שלך, בין התרבויות השונות. האם הקמינו הזה זה למעשה לחפש אחרי איזושהי ודאות בשלב הזה של החיים? לא, אני לא חושב. אני לא חושב שזו ודאות. אני חושב שאני בא לשם, קודם כל אני עושה את הקמינו, וזה 800 קילומטר, וזה לא דבר פשוט, וצפוי לי המון כאבים ומכאובים וכל מיני דברים שלא ידועים, זה אחד. אבל יתרה מזו, אני חושב שמה שיהיה בקמינו, שאני אפגוש אנשים, שכל אחד יש את הדרך שלהם. ואני נורא מאמין ביכולת לחבור לאחר וליצור משהו חדש. אז אני אדם שיושב מול מחשב וכותב פוסט, וכותב מאמר, וחושב, ועושה מדיטציה.
זה בסדר גמור, אבל הדינמיקה של החיבור זה משהו מדהים. ואתה צריך לדעת דבר אחד, חוסר ודאות שולט בעולם שלנו. אין צ'אנס לסיים, לגמור, לסיים אותו לגמרי, הוא תמיד יהיה. אתה יכול לצמצם אותו אולי, אבל חוסר ודאות, ואת יודעת מה? אני חושב שיש הרבה יופי בחוסר ודאות, כי הוא מוביל אותך למקום הבא, שאם אתה היית עם כל הרצון שלך לחסל ולהמעיט חוסר ודאות, לא היית נותן צ'אנס לדברים. לכן אני מאמין מאוד להתחיל את הדרך. שיהיה לך כיוון, שיהיה לך מפה, אבל לא יותר מדי מפה, ולא יותר מדי כיוון. כי אתה לא יודע מה החיים מזמנים לך. פרנקל פעם אמר, אל תנסה לשאול מה החיים יביאו לך, תשאל מה שהחיים מצפים ממך. לא מה שאתה לוקח מהחיים, מה שהחיים מצפים ממך. זו שאלה מאוד מעניינת, כי זה הופך את השאלה על פיה. זאת אומרת, החיים מזמנים לי כל מיני דברים, ואני לא יודע מה הם. אבל אם אני רק עם האג'נדה שלי, רק עם המטרות שלי, איך אני אראה אותם? איך אני אפגוש אותם? ופה צריך גם תקווה. כי אם אתה לא מאמין שהתקווה נמצאת ויש אפשרות להיוולד מחדש, אז אתה לא תלך למקום של חוסר ודאות. אתה תלך בבטוח, תישאר במקום. וגם אני חושב שתחפה פחות, אבל אני לא בא בטענות. כל אחד עם האופי שלו. אני התברכתי או לא התברכתי ממה שיש לי. רוני, מה החיים מצפים ממך? וואלה, מאיה, שאלה קשה. אני חושב שהחיים מצפים ממני לדבוק, ולהמשיך לדבוק באותנטיות. לעשות את הדברים שהלב אומר כן, להיות כמו מישהו אחר. הרבה מהחיים שניסיתי להיות כמו מישהו אחר, ותמיד אמרו לי אני לא מספיק. בהייטק לא הייתי מספיק מהנדס. בביוטכנולוגיה לא הייתי מספיק מדען. אתה יודע, במכירות לא הייתי מספיק מוכר. באמריקה אמרו שאני ישראלי, בישראלי אמרו שאני אמריקאי. כלומר, פה אני דתי, פה אני חילוני. אני אהבתי להסתובב בעולם כאדם ששייך לעולם, אבל אני גם מאוד קשור לעם היהודי ולציונות. אז אני לא יודע, אני חושב שמה שרוני דוניץ עבר ויעבור בחיים הוא מאוד ייחודי לרוני דוניץ. אבל כל אחד הוא ייחודי. כל אחד יש לו את האפשרות לגלות ולהתפתח. לא כל אחד יכול לקחת איזו הזדמנות. אני גם התברכתי בתמיכה משפחתית, ובוא נגיד משהו, אני גם חושב שמה שההורים שלי הנחילו לי, למרות שאף פעם לא דיברו ככה, איזה מין רצון לדבוק בחיים ולהתפתח, להמשיך להתפתח. רוני, יש משהו, אתה יודע, אנחנו ככה לקראת סיום, יש איזה משהו שלא נגענו בו, יש מלא דברים, אבל יש משהו שהיית רוצה ככה לתת לנו לקראת סיום? כן, אני חושב שמה שמאוד מרגש אותי זה שאנשים שמרגישים שאין להם לאן ללכת, אין דרך, מבולבלים, אז שאני נוגע בהם ואני מראה להם שיש עוד אפשרויות. זה הסיבה שאני כל כך אוהב את הקואוצ'ינג. זה מה שאני אוהב בהנחת הקבוצות שאני עושה. וזה מה שאני אוהב בשיחות על הדרך, בקמינו וכאלה. Let's face it, החיים הם לא פיקניק. לכל אחד מאיתנו, בתפיסה הבודהיסטית, כל אחד יתנגש ויחוות את הדוקה, את הסבל של החיים. אבל לדעת שיש דרך חדשה, וזה הספר שאני רוצה לחבר אותו, היא המון כלים והמון השראה בכל מיני מקומות, שיש אפשרות לקום מחדש. ואני אומר את זה לא כדבר אמורפי, תיאורטי, כי חייתי עם בן אדם כזה, וראיינתי המון אנשים כאלה, והמדינה שלנו, מדינת ישראל, היא בית להמון אנשים שעברו דברים מאוד קשים, ממשיכים להתפתח ולבחור בחיים, ואני חושב שזה הדבר שאני רוצה לעשות עד סוף ימיים, מקווה שזה יהיה הרבה שנים, אבל אני רוצה לתת מעצמי כמה שאוכל, ושגם אוכל עד ממש הסוף. אני בטוחה שאתה תמשיך לעשות את זה, ואתה עושה את זה כבר היום. רוני, המסע בעולם שלך, הזיכרון של אביך, החיפוש אחרי המשמעות, זה בעצם אותה הליכה שעוד מעט בקמינו אתה הולך לצעוד אותה ממש פיזית ברגל, בלוגותרפיה אתה מדבר את זה ממש עם הלב, במחקר אתה הלכת עם הזיכרון והחיפוש, ונראה שהכל ככה משלים מאוד מאוד את התקווה שאתה אוחז בה עבורך ועבורנו. היה לי מרתק לדבר איתך, ותודה רבה, ומה נאחל לך לסיום? תודה רבה, מאיה, קודם כל המילים שלך הן מאוד מחממות ומאוד, כן, מחמם את הלב. לסיום,
יש לך משהו לסיום? בשבילך, מה היית מאחל לעצמך לסיום? כן. אני חושב לא לשכוח את הדברים שאמרתי עכשיו. טוב שזה יהיה ביוטיוב. כי לזכור, כי גם אני בן אדם, גם אני יודע לפעמים יש חושך ואני מחכה לאור. אז אני אחד מהאדם, ואני מקווה שאני אמשיך להיות אחד כזה. תודה רבה. תודה רבה.